היי גיא. מחר החדשות הצהובות סוגר את הפה הגדול שלך שהפכו ליום השחור של פינס. אולי נלך למות. מיד אחר כך הראש הכחול אני ללא הורס את הכל כאילו פיסוסי, הכל דבש, מחר. היי גיא. Check it out, girl. You know the price is just for you, and it's the best that I can do. Let's take it down. I'm trying hard, I wish I knew just how to cut it low for you. סידרנו לכם מחיר נמוך במיוחד מהיום בפלאפון, רק 45 אגורות לדקת שיחה אל כל הרשתות בתוכנית התעריף המשתלם בחבילה בתשלום חודשי קבוע. אז למה לשלם יותר? להצטרפות 1-800-050-050. הגורם העיקרי לאששת הוא החומציות שנוצרת בפה לאחר האכילה, תוקפת את זגוגית השן וגורמת להתפוררותה. אלמקס למניעת הששת מכילה רכיב ייחודי, אמין פלוריד אורגני, היוצר במהירות שכבת מגן איתנה פני השן ומחזק אותה לאורך זמן. רופאי השיניים מאשרים, אמין פלוריד אורגני היעיל ביותר למניעת הששת. אלמקס של טבע, יעילה ביותר במניעת הששת. בשורה התחתונה, מגדל שוקי הון רכשה את קרן ההשתלמות קהל, ואתם נהנים מחברת קרנות השתלמות חזקה במיוחד. תראו מה זה, 10 שניות, והבנו. בשורה התחתונה, מגדל שוקי הון. הייתם שוטפים כלים בחיור מלוכלך? אז למה לשטוף אותם במדיח מלוכלך? שומן ואבנית מצטברים בחלקים החיוניים של המדיח. פיניש מנקה מדיח כלים, מסיר אותם בקלות. כי רק כשהמדיח נקי, הכלים יוצאים נקיים באמת. פיניש, החופש משטיפת הכלים. פיניש, היחיד המומלץ על ידי יצרני המדיחים. גואדלופה, הפרה הסיסית ביותר בדרום אמריקה. גואדלופה, מחכה לכם מלגאוטו. יודעים למה עברנו ליופלה 360? כי יש בו המון תועלות. נכון, יופלה 360, הדור החדש של המשקאות הפרוביוטיים, מכיל 10 מיליארד חיידקי LGG התורמים להגנה החיסונית, מואשר בסיבים פרוביוטיים לשיפור תהליך העיכול, ויש בו גם יותר סידן ופחות סוכרים. ולכן אנחנו עברנו ליופלה 360, הדור החדש של המשקאות הפרוביוטיים. נקודה. מעיל פיוז'ן של גולברי, רק 299 שקלים. תתחדשי בגולברי. מבצע יום יום בשופרסל. ועכשיו, רק לחברי מועדון לקוחות שופרסל. 20% הנחה. ביום שני, 20% הנחה על כל מוצרי חלב הארוזים של שטראוס ויוטבטה. ביום שלישי, 20% הנחה על כל סוגי שמן הזית. וביום רביעי, 20% הנחה על כל המוצרים במחלקת ההלבשה וההנהלה. רק לחברי מועדון לקוחות שופרסל, בשופרסל בי ובשופרסל שלי. זה מתחיל ברעננות של מנטה, ממשיך בטעם של מלון, ואז החגיגה מתחילה. חדש, אורביט פרש אינפיוז'ן עם מיקרומינט. רעננות של מנטה, טעם של פרי. ועכשיו בגלי, נעלי ילדים החל מ-99 שקלים בלבד. גלי, רשת הנעליים של ישראל. רצפת המטבח, הסלון או האמבטיה, הרי הבית לא באמת נקי עד שהרצפה מבריקה וריחנית. סילית בנג לרצפות. כל היעילות של סילית בנג גם לרצפות, כי קל מאוד ללכלך. אבל עם סילית בנג לרצפות גם קל מאוד לנקות. אז שאני השפשף? מה פתאום? סילית בנג לרצפות, כי על השלב האחרון של ניקיון הבית אני לא מתפשרת. סילית בנג לרצפות, למגוון רצפות בבית. סילית בנג, חזק בניקיון ללא מאמץ. אתם לא יכולים להיכנס. למה? זה סוד. מה זה? זה גם סוד. זה סוד גדול. סוד מציגה, סדרת מוצרי סוד לבית ולכביסה, באריזה החדשה. סוד, הניקיון הפשוט. בחג החנוכה יוצאים להקיף את העולם. שופרסל במבצע שידליק לכם את החג. כרטיס שני מתנה למחזמר הלוהט של חנוכה. סביב העולם ב-80 יום.
המבצע לקונים ב-29 שקלים ממגוון מוצרי טיבונדיל או שלושת האופים או ויליגר, רק בשופרסל ביג ובשופרסל שלי. ידיעות אחרונות בדק ומצא, סאנו סושי פרופשיונל סופג את ציון נפלא. המתלית המקצועית לניקוי רצפות, סאנו סושי פרופשיונל, הוכיחה לנו שיש עוד מה ללמוד מהמקצוענים. סאנו סושי פרופשיונל, מתלית מיקרופייבר לרצפה, עוד הברקה מקצועית. מה הבעיה? קחו סאנו. וואו, בייגל בייגל חיטה מלאה! בייגל בייגל מביאה לכם חיטה מלאה בסדרה הירוקה. בייגל בייגל, המשחק הכי טעים שיש. היי גיא. הפרק הזה כולם מתים, מה זה? לא יגמר בשלום. ציוט, ציוט, ציוט. החיים זה לא הכל. שלישי.